5 שלבים להצבת מטרות ויעדים לשנה החדשה. כולנו מכירים את הרגע בו אנו פותחים את ה-Waze ומקישים את היעד אליו אנו רוצים להגיע. אף אחד לא היה מעלה על דעתו להתחיל לנסוע בלי לדעת לאן, אך בחיים האמיתיים, פעמים רבות, נראה שאנחנו זורמים עם ההזדמנויות והקשיים, אבל לא באמת מנווטים. ראש השנה שבפתח הוא הזדמנות נפלאה לעבוד על תוכנית הניווט האישית שלכם, להציב מטרות ויעדים ולצאת לדרך. אז קבלו 5 שלבים שיעזרו לכם לעלות על המסלול ולהגיע אל היעד. השלב הראשון, setting. תוכנית שנתית אינה נעשית על הדרך. הכינו לעצמכם פינה שקטה ונטולת הפרעות. שימו מוזיקה שאתם אוהבים, הצטיידו בדפים לבנים ועטים, והטכנולוגים שביניכם פיתחו את מסך החדש במחשב שלכם. התחילו בכתיבה חופשית או בציור שבו אתם מסכמים את השנה שחלפה. שאלו את עצמכם, מה אהבתם? מה עשה לכם טוב וכאן הרגשתם הצלחה? וכאן דווקא כישלון. הרפלקציה האישית תכניס אתכם לזון הנכון. שלב שני, ציירו תמונת עתיד. תשאלו את עצמכם, כיצד הייתם רוצים לראות את העתיד האידיאלי שלכם בתחומים המרכזיים בחייכם? אל תישארו ברמת הכותרות, אלא ממש תתארו את המציאות אותה אתם רוצים להגשים בעוד 5 שנים מהיום. איך יראו היחסי? איך תראה הצלחה? ככל שתוסיפו יותר פרטים, כך תעברו מסיסמאות לתמונה בהירה שתעזור לכם לעבור מהצהרות למעשים. כמו שאמר וולט דיסני, אם אתם יכולים לדמיין את זה, אתם יכולים להשיג את זה. שלב שלישי, עברו מתמונת עתיד להצבת מטרות ויעדים. קחו כל אחד מהתחומים החשובים לכם והציבו להם 2 עד 3 מטרות אותם תרצו להגשים. לכל מטרה הציבו 2 עד 3 יעדים. מטרה היא המקום אליו אתם שואפים להגיע, ויעד הוא הדרך אל הגשמת המטרה. לדוגמה, מטרה להיות אוטוריטה בתחום ההתפתחות העסקית. היעד הראשון, הקמה של ערוץ יוטיוב בו מועלים סרטונים בתדירות דו-שבועית. היעד השני, פרסום פוסט טיפים מקצועי אחת לשבוע. חשוב לא להציב במטרות ויעדים. אם הקובץ יהיה עמוס מדי, אתם עלולים להיבהל ולא להתחיל את המסע האישי שלכם. שלב רביעי, התמדה. תוכנית טובה, ככל שתהיה, לא תוכל להתגשם ללא התמדה ונחישות. כולנו מכירים את היום בו קיבלנו החלטה לרדת במשקל, לצאת לרוץ או להגדיל הכנסות. לרוב אנחנו מצליחים יפה מאוד במשך מספר ימים, כשהאדרנלין גבוה וישנה התלהבות. אבל מהר מאוד כולנו חוזרים להרגלים הישנים. לכן, כדי להצליח, חייבים להבין שמדובר בתהליך הדורש התמדה. העיקרון הוא לא להשאיר את המטרות והיעדים במגירה, אלא להשתמש בהן ככלי עבודה יומיומי, ההופך לחלק ממי שאתם. אני ממליץ להסתייע באקסל, בו בעמודות לרשום את המטרות, ובשורות את החודשים או השבועות, וכך תוכלו לרשום מדי שבוע או חודש מהם הפעולות שעשיתם, על מנת לקדם את המימוש של תמונת העתיד שאותה תרצו להגשים. באקסל שלי אני משתמש בשיטת הרמזור. את התאים שמסמנים התקדמות אני צובע בירוק, בצהוב עמידה במקום, ובאדום היעדר עשייה או חלילה הליכה לאחור. שיטת הרמזור מדרבנת אותי ולא מאפשרת לי לברוח אל עולמות התירוצים, אלא היא מחייבת אותי לחזור ולהתמיד. שלב חמישי ואחרון. הצבת מטרות מציבה לנו מראה מול הפנים. לפתע אנו נמדדים גם בחיים האישיים שלנו, ושאלות לא פשוטות עולות מעל לפני השטח. האם אנו מגשימים את הערכים עליהם אנו מדברים? האם אנו מקדישים באמת את הזמן לדברים החשובים לנו? כמו כל מראה, לעתים התמונה לא מחמיאה. לא צריך לחסות את המראה. אך יחד עם זאת, יהיו רחומים כלפי עצמכם. עודף ביקורתיות עלול ליצור תהליך הפוך של שיתוק וחוסר פעילות. לעומת זאת, עם חמלה אתם יכולים למצוא את האיזון בין משימתיות לבין well-being. רגע לפני שנפרדים, זכרו. ליצור סטים לחשיבה ורפלקציה אישית, לצייר תמונת עתיד, להציב מטרות ויעדים, להתמיד, ולבסוף להיות קצת רפורמים כלפי עצמכם. אז שתהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה. אהבתם את התוכן? מוזמנים להיכנס ולהירשם לערוץ שלי עסקים בקטנה. או להיכנס לבלוג שלי, אברהם אייזן, ייעוץ אסטרטגי, בו תוכלו לקבל טיפים ועצות שיעזרו לכם לצאת לדרך עצמאית, לבסס את העסק שלכם
הוא לראות תוצאות ולא רק הוצאות.